ב-27 שעה 12. אין לי מושג אם יהיה אוכל, אין לי שמץ של מושג מה יקרה עם זה. אני כבר לא אוכל לא יודע כמה ימים ברצף. אני נמצא פה במצב מאוד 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 קשה כבר הרבה מאוד זמן, כבר כמה חודשים. אני לא אוכל, בקושי יש מים, אני אוכל ממש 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 מעט. אתם יכולים לראות כמה אני רזה, זה לא פיקציה, זה אמיתי, אין אוכל. הם נותנים לי מה שהם יכולים, אני לא אוכל, אני מרזה מיום ליום, אני נהיה במצב גרוע יותר, אני נהיה חלש יותר, ואין כלום. אחרי זה עדשים, אחרי זה עוד פעם לא אכלתי כלום. עדשים, עוד פעם לא אכלתי כלום. ואז עוד פעם לא אכלתי כלום, ועוד פעם לא אכלתי כלום, ועוד פעם לא אכלתי כלום. בסדר? זה ליומיים עכשיו. כל הפחית הזאת זה ליומיים כדי שאני לא אמות. מה שאני עושה עכשיו, אני חופר את הקבר. הקבר שמיועד מבחינתי לי, כי כל יום שעובר הגוף שלי הולך, נחלש, נהיה רזה יותר וחלש יותר. מבחינתי זה נראה שאני בדרך למוות שלי. אני חופר לעצמי את הקבר שבו אני אולי אשכב, ובאמת כל יום שהולך ועובר הזמן נגמר, הזמן הולך ואוזל, ורק אתם תוכלו לעצור את זה כדי שנוכל לשכב במיטה שלי